דנו לשלום. נתפלל שזה לא יקרה פשוט. כן. שיהיה 4.5 שעות של שקט. בעקבות התאונה המחרידה של משפחת אטיאס, אנחנו רוצים עכשיו לדבר על מערכת קיימת, אפרופו עניינים טכנולוגיים, שנותנת לנו מראש התראה שהבלמים באוטו לא תקינים. המערכת הזאת נקראת טרפילוג, ובאולפנינו בתל אביב נמצא יואב מגד, המשנה למנכ"ל החברה. שלום לך. ערב טוב ליאת, ערב טוב אמיר. ערב טוב, אז ספר לנו מה פיתחתם. המערכת של טרפילוג היא מערכת בעצם שמתחברת ברכב למחשבי הרכב, מערכת מאוד פשוטה, קופסה קטנה. זה כל המערכת, מה שאתה מחזיק ביד. זה כל המערכת. אותה מערכת, בחול כיום אתה קונה אותה על המדף, בארץ עדיין לא. כן. המערכת הזאת היא מתחברת למחשב הרכב, ובנוסף לזה יש בתוכה סוג של חיישן, אקסלומטר, G-סנסור, שאותו G-סנסור נותן לך כל מיני אינדיקציות לגבי איך הרכב נוסע, איך הרכב מגיב, איך הנהג משתמש ברכב. מה זאת אומרת איך הנהג משתמש ברכב? איך המחשב הזה יכול לבחון איך הנהג משתמש? איך הוא בוחן פעילות אנושית? מה שאמרתי, המערכת הזאת נותנת אינדיקציות עד אופן השימוש ברכב. כלומר, אם את מאצה בצורה חזקה, או אם את בולמת, אם את עושה סיבובים, אם יש כשל כלשהו ברכב, כשל מכני, כשל ברמה של המנוע, ברמה של הבלמים, ברמה של הגיר, כל האינדיקציות האלה אנחנו יודעים בזמן אמת לראות אותם, לנטר אותם ולתת התראות, אם זה לנהג, אם זה למשפחתו, או אם זה לכל מישהו אחר שהוא מעוניין לתת. עכשיו, האמצעי הזה בעצם נוסף לאמצעי החיווי שיצרניות הרכב מספקות ברכבים עצמם? כן, זה סוג של מוצר שאנחנו מוכרים אותו כאפטר מרקט. אמנם יש לנו גם הסכמים עם חברות של יצרניות רכב, אבל כיום מרבית הרכבים שמותקנים זה רכבים שהותקנו אחרי המסירה ללקוח, ובעצם ההתקנה נעשית אחר כך, וזה נוסף למערכת של הרכב עצמה. כן, אני רוצה רגע לשאול אותך לגבי התראה על בלמים. אנחנו מדברים איתך כמובן בעקבות התאונה המחרידה של משפחת אטיאס, שאתה אומר שהמחשב הקטן הזה, החיישן הזה, יכול לזהות למשל תקלה בבלמים. אבל זה קורה למשל תוך כדי הידרדרות של רכב במדרון. איך בדיוק זה יסייע? כלומר, כמה זמן התראה מראש הוא נותן? המערכת, דבר ראשון, היא נותנת לך שני דברים עיקריים. היא נותנת לך מה שנקרא החזקה חזויה ומונעת. כלומר, אני לא רוצה לחכות לאותו רגע שבו ייגמרו הבלמים בצורה סופית, ואז את כבר בדרך כלל זה יהיה מאוחר מדי. אני נותן לך התראה שלב אחד קודם, שלב אחד שלפני שהבלמים נגמרו, לדוגמה שעובי רפידות הבלם, אני קצת נכנס לדבר שהוא יותר טכני, כן. הוא מתחת לאחוז מסוים, ואז בעצם את יכולה לדעת שאם העובי הוא כזה נמוך, את מקבלת התראה, וזה אומר לך תקשי למוסך הקרוב כדי להחליף את הרפידות, כי אחרת את היא בעצם חשופה לאותן תקלות שיכולות להיות אחרי זה. יואב, לעתים במקרים קיצוניים בעיקר התראה לנהג ברכב לא מספיקה, גם כאן יש למערכת הזאת מענה, נכון? אתה צודק לגמרי. לא נעים להודות בדברים האלה, אבל הנהג בדרך כלל יודע את הבעיה. הנהג רואה אם נורית נדלקה לו, או גם הוא מוכח שיש בעיה. אבל לא תמיד כולנו אחראים והולכים למוסך או מתקנים את זה במקום שצריך לתקן את זה. לכן המערכת יודעת בזמן אמת גם לשדר את אותו נתון לכל מישהו שאתה תגדיר שאתה רוצה לשדר. כמו מי למשל? כמו בן משפחה נוסף אם אתה רוצה, כמו למוסך, או חס וחלילה במקרה של תאונה אם קרתה כבר, אז אנחנו יודעים לשדר למוקדי חירום, שבעצם הם יוכלו לדעת על התאונה שקרתה בזמן אמת. למשטרה, למכבי האש, למגן דוד אדום, אפשר לחבר את זה לכל הגורמים האלה? בדיוק. כלומר, אדם למשל שנפגע תוך כדי נהיגה, מאבד את ההכרה, מקבל התקף לב, חש לו בטוב ולא יכול לתפקד, המערכת הזאת יכולה לאותת לאנשים שהוא בחר ולומר שיש בעיה כרגע ברכב. המערכת היא מדווחת באופן אוטומטי, היא לא צריכה חיווי של הנהג, היא לא צריכה לחיצה על איזה לחצן כלשהו. בעצם אם יש מצוקה שהיא תאונתית למשל, או אם יש כל מצוקה אחרת שהמערכת מגדירה, או שהגדרנו מראש שהיא מצוקה, אז אנחנו יודעים בזמן אמת לדווח לאותם מקומות. מותר לשאול מה עלות מערכת כזאת? כן, רצוי לשאול.
כן, אפשר לשאול. עלות המערכת היא נעה בין 50 ל-100 שקלים לרכב לחודש. זו עלות שהיא חודשית, והיא מתבססת על תשלום לכל אורך החוזה שבה המערכת נמצאת ברכב. אז למה זה לא נמצא עדיין על המדפים בישראל? אתה אומר שבחו"ל זה כבר נמצא על המדף, למה בארץ זה לא נמצא עדיין? בארץ זה מאוד ישראלי. נפוץ בקרב ציי רכב. ציי רכב מאוד מתקינים את המערכות האלה מסיבות גם של בטיחות, אבל גם חיסכון. בשוק הפרטי זה עוד לא נכנס. אנשים, אנחנו הישראלים, ואני מודה על עצמי, אומרים שלנו אף פעם הדברים לא קורים, ולצערנו זה כן קורה, אבל מתחילה להיות מודעות. אנחנו רואים את זה גם ברמה של חברות ביטוח, גם ברמה של חברות פרטיות שמותקנות, ואז האנשים שם שמבקשים להתקין גם ברכב